ערב טוב, את חדשות בירוק אנו פותחים בחדשה מעניינת במיוחד. הים חוזר ליפו. במשך עשרות שנים השליכה עיריית תל אביב פסולת בניין מנמל יפו ועד לחוף גבעת עלייה. בשל כך הים נדחק מערבה ושכונת עג'מי נותקה מהים. בימים אלה הושלם השלב הראשון של החזרת הים. פסולת בניין בכמות של כ2 מיליון טון שהושלכה במקום במשך שנים סולקה ומוחזרה. בשלב הבא יוכשר במקום פארק שמחבר מחדש את תושבי יפו לים. ומה מקבלת המדינה ליום הולדתה? ישראל, או בעצם תושבי ישראל, קיבלו מקק"ל בסיוע רשות העתיקות מתנה לשנת ה-60, את פארק עדולם סמוך לבית שמש. בפארק שכן בתקופת התלמוד היישוב היהודי הצפוף ביותר, ויום העצמאות הקרוב הוא הזדמנות פז להתחבר לישראלים הקדומים. איתי רפפורט על המתנה הייחודית ועל הדרך המוזרה שהביאה לפיתוח האתר. פארק עדולם, המכונה גוש דן היהודי של ימי בית שני, שהוענק השנה כמתנה סמלית מקק"ל המדינה, נחשף במלוא הדרו. שימו לב כיצד. כל החפירה הזאת נולדה כתולדה משוד עתיקות. אנחנו תפסנו פה עשרות שודדים, והבנו שהם עושים פה נזק בלתי הפיך. קק"ל ורשות העתיקות נכנסו כאן לטיפול עמוק ויסודי. במהלכו נחשפו ממצאים מרגשים. מטיילים כאן ונוגעים בהיסטוריה של העם היהודי. כאן היה לב ההתיישבות היהודית בשפלת יהודה. האתר הפסטורלי הזה שקק חיים בעת ההיא. הנה בית כנסת מלפני 2000 שנה ומערכות מסתור תת-קרקעיות שהכינו יהודים לפני המרד הגדול. באים לפארק עדולם כפארק החדש, בראייה חדשה ירוקה שקק"ל מקדמת, באים לפה ליהנות מהיסטוריה. כדאי להגיע לפארק עדולם בין בית שמש לבית גוברין ביום העצמאות. שילוט מפורט ואנשי קק"ל כבר ידאגו לחבר אתכם עם העבר הישראלי הקדום שנשמר כאן היטב. אז כולכם מוזמנים לפארק עדולם ביום העצמאות. וזה כבר משהו שעוד לא שמעתם עליו. בניינים שעליהם מודבקים, תשמעו טוב, עריכים ירוקים. העריכים המיוחדים הללו מנקים את עצמם ואת האוויר שמסביבם, חוסכים בעלויות התחזוקה ושומרים על מראה בניין חדש. מדענים הוכיחו כי שטח עריכים בגודל 1,000 מטר רבוע מנקה את האוויר סביבו באותה יעילות כמו זו של 70 עצים בגודל בינוני. אז עד שתעטפו את הבית שלכם בעריכים ירוקים, נאחל לכם חג עצמאות שמח, ירוק וטיולים מהנים בטבע.